על אף הדין שאסור לבזות אדם שעשה לך עוול, כי מי שנגרם לו נזק או עוול כלשהו על ידי חברו, אינו רשאי לספר את הדבר לאחרים. אין איסור זכל במקרה שבו יכול סיפורו לסייע בידו להחזיר את הפסדו או לתקן את העוול שנעשה לו. בעניין זה יש לציין כי אדם הנפגע באופן אישי נוהג בדרך כלל להגיב במהירות וללא שיקול דעת לגבי המותר והאסור בתגובתו. לכן חשוב לחזור ולהזכיר את שבעת התנאים עם הוספות קלות. בכל מקרה, לפני שאדם מתיר לעצמו לספר למישהו על העוול שעשה לו חברו, הוא חייב לבחון בקפדנות אם קיימים שבעת התנאים המתירים לו לעשות זאת. אם יחסר פרט אחד מן התנאים הללו, הוא יעבור בסיפורו על איסור לשון הרע. א', כוונת המספר חייבת להיות לשם תועלת בלבד, אם כדי לקבל חזרה את אשר הפסיד, או לתקן את העוול, או כדי למנוע עוול ונזק בעתיד. ב', עליו לדעת מתוך ראייה אישית כי אדם זה הוא אחראי לעוול או לנזק שנגרם לו. אם שמע על כך רק מאחרים, אין הוא רשאי לגמול לו כל רע עבור זה. ג', אל לו להחליט מיד כי מעשהו של האיש הוא מעשה עוול, אלא ישקול ויבחן היטב אם על פי דין התורה אמנם כך הדבר. מאחר ואדם משוחד בדרך כלל על ידי נגיעה אישית, ופעמים רבות אין הוא רואה את המעשה באורו הנכון, עליו לברר היטב עם מה שנראה בעיניו מעשה עוול הוא באמת כזה. ד. אם הוא יכול להשיג אותה תועלת על ידי שיוכיח את עושה העוול באופן אישי, הוא חייב לעשות זאת. היי, אסור לו לערב בסיפורו דברי שקר או גוזמה בתיאור מעשה העוול, עליו לדייק בסיפור המעשה מבלי להשמיט אפילו אותם הפרטים המעמידים את עושה העוול באור חיובי יותר או המפחיתים מחומרת מעשהו. מי שנגרם לו עוול נוטה להגזים בסיפור העוול שנעשה לו, על כן יש הכרח לנקוט משנה זהירות שלא להיכשל באבון זה. ואף אם ביכולתו להשיג אותה תועלת בדרך אחרת, מבלי להיזקק ללשון הרע, הוא חייב לעשות זאת, ואין לו אז כל היתר לדבר לשון הרע. יתר על כן, גם כשהוא מוכרח לספר את המעשה, אך יש באפשרותו להשיג את התועלת המבוקשת בלא לספר את כל הפרטים או בלא לבטא את מלוא חומרת העוול, חובה עליו להשמיט את הפרטים הבלתי נחוצים. זין, עליו להיזהר שבסיפורו לא יגרום לעושה העוול נזק רב יותר ממה שהוא אחראי לו על פי דיני התורה. ברוך אתה ה' לעולם, אמן ואמן.